כדי להבין את תיאוריית המבט הגברי של מלווי, אנחנו צריכים לצלול בחזרה לעולם עשיית הסרטים והוליווד של שנות ה-60 וה-70. ניתוח סרטי ג'יימס בונד הוא מרתק ביחס למאמרה של לורה מלווי, עונג חזותי וקולנוע נרטיבי, כיוון שאלו 26 סרטים שנעשו לאורך מעל 2 דורות, והם מייצגים בצורה מופלאה את מקומה של האישה ככזו שנועדה שיסתכלו עליה. הנשים פסיביות, ובמקרה הפעיל ביותר הן רצות בחינניות ובדרך כלל בביקיני מאחורי בונד, האוחז באקדח, השולט בסיטואציה. בהוליווד של שנות ה-60 וה-70, רוב המממנים של הסרטים היו גברים. אלו מימנו סרטים שנעשו על ידי מפיקים גברים שבחרו במאים גברים שביימו לקהל גברי ברובו. זה גרם להתניית מיניות יתרה בייצוג של נשים בקולנוע, וזה הבסיס למחקר של לורה מלווי. ואפילו היום, אם נראה כל עיבוד קולנועי, רוב הסיכויים שמאחורי העיבוד שלו עומד רוב גברי. מנקודת המבט של המפיק, מלווי טוענת שאפקט העדשה יראה את האישה מנקודת המבט של הגבר. שוטים שיתארכו על כימורי הגוף הנשי ויציגו את האישה כממתק לעיניים. התעכבות לא נחוצה על הגוף הנשי, סלואו מושן המראה את הגוף הנשי בתנועה, הקצנה של הכימורים הנשיים, זוויות מצלמה מציצניות או גבריות, כל אלה משמשים כלים להצגה של האישה מנקודת מבט גברית, והפיכתה לאביזר המייפה את הסרט מצד אחד, אבל גורם לאשליה ותפיסת מציאות ויחסים בין בני אדם לא מציאותיות. מנקודת המבט של הקהל הגברי, כאן נכנס עניין הסקופופיליה. בו נהנה הגבר להציץ על הגוף העירום. הדמות הנשית תוצג מנקודת המבט של הדמות הגברית, עד כדי כך שלפעמים אין הבדל מהותי בין נקודת המבט הגברית של הדמות הגברית ושל הקהל הגברי. מקומן של נשים הוא להיראות, ולפעמים היצור הזה שאמור להיראות גם מדבר, אבל לא הרבה יותר מזה. גם אם נסתכל על תמונות הפוסטר של הסרטים, נוכל לראות קווים ברורים של דמיון ביניהם. הגבר תמיד גדול יותר, לבוש חליפה ומחזיק אקדח, סמל פאלי מובהק. והנשים תמיד קטנות יותר, מאחורה, לא לבושות או לבושות מעט מאוד. רק בשני הסרטים האחרונים חל שינוי בתחום הזה. כשהדמות הנשית הועמדה לצד הגברית, ולאחרונה אף הדמות הנשית לא הוצגה בכלל. הקטנתה של האישה משמשת את הגבר להעצמתו שלו ושל הדומים לו, עקב הפחד שלהם מחוסר הפין, או כפי שקוראת לו מלווי, הפצע הנשי המדמם. הקטנת האישה מסייע בטראומה הפסיכולוגית של המחסור בפין. גם אם לאחרונה חלה איזו התפתחות בסרטי ג'יימס בונד, היא קורית לאט מאוד. וגם אם בשנת 95 דמות המפקד התגלתה כאם, הסוכנת, שלא חיבבה את ג'יימס בונד ואף קרא לו סקסיסט, Because I think you're a sexist, misogynist dinosaur. עדיין דמותה כאישה כמעט מועלמת מהעין. המלבישים והמאפרים עשו הכל כדי לטשטש את המיניות שלה, חוץ מלהדביק לה שפם. יש לה שיער קצר ולבן, היא תמיד לבושה בחליפות מכנסיים ומדברת בקול נמוך. Zoom in on that, can you? ולמרות שזו התקדמות, לצד ההתקדמות המדומה הזאת, דמות האישה, גם אם לבנה או במהלך השנים עם המהפכה הגזעית בארצות הברית, גם אפרו-אמריקאית, נשארה בערך באותה נקודה. אני חשה שהכנסתה של דמותה של אם כדמות נשית הייתה מעין מסך עשן, כדי להסוות את העובדה שבאותו סרט דמותה של נערת בונד, שאפילו שמה מאופיין על ידי מצאותה לצד הגבר, נראה זהה לחלוטין לדמותה של נערת בונד של סרט ג'יימס בונד הראשון, דוקטור נו. לסיכום, נדמה לי כאילו במידה רבה, סרטי ג'יימס בונד כמעט נכתבו והופקו בהשראת המאמר של מלווי, מרוב שהם מתאימים לתבנית. ומי יודע, אולי בעוד דור, ג'יימס בונד יהפוך להיות ג'ניס בונד, והכל יהיה על מי מנוחות. עד אז, שלום.